אור, כתבה ריקי זקן. יש אור של יום מיוחד, יש אור של חג. יש אור גדול מנר קטן, מילים יוצאות לאור וקוראים אותן. יש אור על רעיון, יש אור כאשר מוצאים פתרון. יש אור זריחה רעננה, יש את אור הלבנה. ויש את האור שלך זורח סביב ראשך. כל ימות השנה יש אור בחיוך שלך, אור בריקוד שלך. יש אור זורח סביב ראשך. יש את אור השמחה. קוראים נפלא, אך עולם. תרגול קריאה, כתבה ריקי זקן. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר, קוראים אותו הדבר. נמצא חולם במילים, מתחילים. בבוקר אורי שותה שוקו, אבא חותך לו ירקות. עגבניות בצל סגול, מלפפון. שוחט מעט לימון, אורי אומר בתיאבון. לקרוא מילים עם חולם, כל אחד יכול, נקרא יחד בקול. אורי ואורית אוספים מטבעות מכל מיני ארצות. יש להם מטבעות מלונדון, הודו ומרוקו. והאוסף שלהם גדול, הם שומרים עליו טוב בתוך קופסה בצבע צהוב. כל מי שרוצה יכול לבוא לראות את אוסף המטבעות הגדול. כל הכבוד. לקרוא מילים עם חולם, זה נפלא. כעת נתחיל מההתחלה. החולם
תרגול קריאה. כתבה ריקי זקן. חולם מלא וחולם חסר, זה נהדר. קוראים אותו הדבר. נמצא חולם במילים, מתחילים. בראשון לציון, ברחוב השיפון, גר לו אדון ססון, ביתו בקומה שלוש. אדון ססון, היום שמח, אצבעות מותח. במעלית יורד, יוצא אל הרחוב, צועד הלוך ושוב. אומר שלום לשושנה, לשמעון וגם לחנה. אדון ססון עוצר במרכול, קונה פירות גם ירקות, וחוזר לביתו לאכול. אתם קוראים נפלא. יחד כולם לומדים חולם. כתבה ריקי זקן. חולם מלא עולה, נקודת אור מגלה. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר. אור, בור, גול, דור. הולך, בוא, זוחל. חו, חול, טוב, יום. כוכב, לא, מורה, נוף. סוף, אוף. פותח, צומח. קוץ, ראש. שור, תוף. חולם מלא וחולם חסר, קוראים אותו הדבר. לקרוא מילים עם חולם זה נהדר.
האור שלך. כתבה ריקי זקן. יש לך אור בעיניים, אור של שמחה. יש אור בעיניך, זהו האור רק שלך. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה, סביב ירח. זיו פניך נפלאות, האור הזה לך הוא אות, שפניך מאירות. והאור הזה זורח, האור הזה מזמין אורח, זוהר כמו אילה, סביב ירח. האור הזה שלך.